אני נתנאל אסרף. בגיל 19 עשיתי ראשון לאופנוע. אופנוע זה בשבילי חופש. אתה מתנתק מהעולם, אתה מרוכז באופנוע ובנסיעה. תחושה מאוד טובה. ביטחון עצמי, הבעיה של אקסטרים, של אופנוע, הוא מסוכן מאוד. באותו בוקר קמתי, נסעתי עם החברים לטבריה. אני עברתי שם בכיכר עין גב, התעלפתי באמצע הנסיעה ועשיתי שם את התאונה. קיבלתי פגיעת ראש, היה לי דימום בתוך הגולגולת. היה פרמדיק של מד"א שראה אותי, הזמין מסוק שיפנה אותי לבית חולים. הטלפון לא מפסיק לצלצל. הבת שלי מתקשרת בלי סוף, והיא צורחת לי, אבא, נתנאל עשה תאונה, פינו אותו במסוק לבית חולים, בחיפה. אני יושבת וקוראת תיקון הכללי, ואני מרגישה תחושה מאוד מאוד חזקה בבטן, כמו קיבוץ כזה שאף פעם לא הרגשתי, ואז דפיקות על הדלת. אני שומעת את אחי, יצאתי, ואז הוא אמר לי, לסלי, אנחנו צריכים לנסוע עכשיו, תעלי לאוטו. זה נתנאל, הוא חי או מת, הוא חי או מת, והוא לא עונה לי. ואנחנו מתחילים בנסיעה לחיפה, והנסיעה מאוד לא פשוטה. זה רגעים שאני לא מאחלת לאויבים שלי, זה באמת הרגעים הכי קשים בחיים, ממש. אחרי 2.5 המנתחת יוצאת אלינו, מסבירה לנו שהוציאו לו חצי גולגולת, הוא לא בהכרה ושהיא לא יודעת כמה זמן זה ייקח עד שהוא יתעורר. נתנאל, אתה שומע אותי? 2 אצבעות בבקשה. 2 אצבעות. נתנאל, 2 אצבעות. 3 שעות נסיעה מהבית ואנחנו לא מכירים פה אף אחד. אין לנו מושג, בחיים לא היינו בחיפה. הגענו למצב שאנחנו, רגע, אוטוטו שבת, אין לנו כלום, לא היה לנו שום דבר. נכנסנו לחדר אוכל, ראינו שולחן פרוס. זה היה כל כך מחמם את הלב לראות את הרב שמואל ואת חנה. זה נתן לנו אור, ממש. הם היו כל כך מאירי פנים ונעימים. ארוחת שבת, נראה לי, הכי מרוממת שהייתה לנו בחיים. שירים וסיפורים, הכילו את הכאב איתנו. זה נתן לנו אור, זה נתן לנו תקווה, זה נתן לנו... יש מי שאיתנו, יש מי שמלווה אותנו. מאז שנתנאל עשה את התאונה, בעצם לא עזבנו לרגע את הבית חולים ולא עזבנו אותו לשנייה, כמעט חודש. ועצם העובדה שלב חב"ד נתנו לנו אפשרות לשהות בדירות שלהם, זה היה מבחינתנו הצלה מאוד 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 גדולה. הדירות המפנקות, זה נותן ממש הרגשה שאנחנו יוצאים מהבית חולים רגע כדי לשים את הראש במקום שהוא כמו בית, מקום שאפשר להירגע בו, לצבור כוחות כדי להמשיך לטפל בו. והדבר שהיה הכי חסר לי זה הרגשה של בית ושל מטבח. חנה הייתה כל הזמן מכינה סלטים לשבת. אמרתי לה ביום שישי אחד, אני באה לבשל איתה. הלכתי אליהם לבית, עזרתי לה במטבח, ממש לתת הרגשה של משפחה, של שייכות. זכיתי להכיר בלב חב"ד את הרב שמואל, אדם מיוחד. ראיתי אדם שכל הזמן דואג לאנשים, טלפונים, ארוחות, שואל בשלום המטופל, איך הוא מתקדם, איך המדדים, איך אתם מרגישים, חסר משהו. נתינה בלתי פוסקת. ברוך השם, היום אני מתפקד ואני עובד, בונה ספסלים. יום יום, לאט לאט אני מתחזק. הרב שמואל הוזמן גם למסיבת ההודיה, והרגשנו שזה ממש סגירת מעגל, גם ברגעים הקשים שהיו לנו וגם ברגעים השמחים. תודה רבה ללב חב"ד שעזרו ותמכו בהורים שלי. בעצם זה שהם עזרו להורים שלי, הם עזרו גם לי. כי אם לא לב חב"ד, ההורים שלי לא היו שם והם היו בבית. והייתי נשאר שם לבד.